המורים שוקדים על גיליונות הציונים של התלמידים. התעודות תחולקנה בעוד כמה ימים. אבל יש מי שכבר הזדרז לחלק לעצמו ציונים. והוא עשה זאת ביד נדיבה, בהערכה עצמית מופלגת ובניתוק מרשים מן המציאות. הבנתי. חבר הכנסת טיבי, בבקשה שב. חבר הכנסת טיבי, בבקשה שב. תודה. חבר הכנסת טיבי, קריאה ראשונה, זה לא מכובד. תודה. חבר הכנסת טיבי, חבר הכנסת טיבי, בבקשה שב. בבקשה. יש מי שכבר הזדרז לחלק לעצמו ציונים, ועושה זאת בהערכה עצמית מופלגת, קוראים לזה אף על עצמו, ועושה זאת בניתוק מרשים מן המציאות. נפתלי בנט אמר אתמול, ציטוט: נדמה לי שכל מי שישר עם עצמו יודע שזו ממשלה מהטובות שידעה המדינה. איזו בדיחה.